אם אתם עדיין עוד לא התחלתם לבנות measure'ים, כדאי לכם לדעת על calculate. זה בעצם הלב של הדאקס. אז יאללה, בואו נתחיל. אז יש לנו טבלה של Customer Names ו-Total Sale. את ה-Total Sale בניתי measure. השתמשתי פה ב-Calculate, אבל באמת שאין צורך להשתמש פה, כי זה בסוף רק sum של ה-Order Amount. אוקיי, הכנסתי פה סלייסר מטבלת Customer, יש לי פה Customer Segment, וחשוב להדגיש שחיברתי בין שתי הטבלאות עם Relationship. אוקיי, הכל מתחבר, Customer ID ל-Customer ID. ואז אני יכול לשחק בעצם עם הסלייסר. כשאני בוחר את הסגמנט של ה-SMB, מגיעים לי רק הלקוחות שמוגדרים ככה, ואותו דבר על ה-Enterprise. וזה נהדר, המז'ר עובד נפלא. אבל מה קורה כשאני רוצה בעצם לשלוט בפילטרים? אני רוצה שהמז'ר יהיה בדיוק עם הפילטרים. פה נכנסת נוסחת Calculate. בואו נגיד ואני רוצה ליצור עמודה, שבעצם תביא לי לפי הסגמנט של הלקוחות את ה-Total Sale. בואו נראה, אני בניתי פה measure, רואים sales של ה-SMB, אני משתמש פה ב-Calculate, פותח סוגריים, שם פה נוסחת סם, סוגר אותה ומסיים בפסיק, ומוסיף פילטר. הפילטר אני אומר לו, תיגש לטבלת Customers, שמאוד חשוב ה-Relationship שעשינו, אחרת זה לא יעבוד, ותביא לי Customers, ב-Customer Segment, רק מה שה-SMB. ואז הוא מביא לי את זה כבר מסונן. אותו דבר עשיתי ל-Sales Enterprise. שימו לב, הסלייסר לא משפיע עליהם. אוקיי, הסלייסר משפיע פה על ה-Total Sale, שהוא היה נוסחת סם פשוטה, אבל ה-Sales Enterprise וה-SMB לא מושפעים מהסלייסר, וזה כל היופי של ה-Calculate. ברגע שמבינים את ה-Calculate, טקסט נהיה הרבה יותר ברור, רק בשביל מטאפורה, זה ממש כמו ב-SQL, Select from where. אוקיי, Calculate זה ה-Select, From זה מאיזה טבלה, מאיזה עמודה אנחנו רוצים להביא את הנתונים, וה-Where זה בעצם הפילטר, איזה תנאי של Where אנחנו רוצים לשים בפילטר, כדי להביא לנו אוכלוסייה נורא ספציפית, או חישוב נורא ספציפי. עד כאן להפעם, עד שכחו לעשות סרפרייז, ללחוץ על הפעמון, לראות מתקדמים. אני הייתי דרור גבעון, יאללה ביי.